אני יהודי למרות השואה, לא בגלל השואה. אני יהודי למרות ה7 באוקטובר, בטח לא בגלל ה7 באוקטובר. אחד האתגרים הגדולים ביותר שלנו כעם, זה האופן שבו הסיפור שלנו כעם והנרטיב שלנו כעם, כלומר הסיפור שלנו והאופן שבו אנחנו מספרים את הסיפור, שונים בתכלית. הסיפור שלנו הוא סיפור של העם החי תמיד, והנרטיב שלנו הוא הנרטיב של העם המת תמיד. ואני משתמש פה משפט, The Ever Dying People, שטבע אותו שמעון רבידוביץ', פרופסור הוגה מהמאה הקודמת. ובו הטענה המרכזית שלו היא שהנרטיב השולט של העם היהודי, שאני מאוד מאוד מסכים עם הטענה הזאת, מבוסס כבר אלפי שנים על מה שהוא קורא לו תחושת אובדניות לאומית, מעין תסמונת הדור האחרון. ואז הוא ממשיך ואומר שלמרבית האירוניה, התסמונת הזאת עוברת מדור לדור, מדור חי לדור חי לדור חי לדור חי. וזו בדיוק השאלה שאני שואל, לא רק כאיש מחשבה, כאיש חינוך. כי אני רואה את הפער העצום שקיים אצלנו בין מה שאני קורא לו הסיפור היהודי לבין הנרטיב היהודי. האתוס היהודי העמוק ביותר שאני יכול לזהות, זה להפוך את העולם שבו אנחנו חיים לעולם שבו אנחנו מאמינים. זהות יהודית צריכה להיבנות מתוך המכניזם של ערכים ואידיאלים יהודיים, ולא כריאקציה לאיומים על היהדות. לא ניתן לקיים אורגניזם יהודי בריא על דיאטה של טרגדיות. אני יהודי למרות השואה, לא בגלל השואה. אני יהודי למרות ה7 באוקטובר, בטח לא בגלל ה7 באוקטובר. הייתי יהודי גם ב6 באוקטובר ואני אשאר גם ב8 באוקטובר. אנחנו חייבים להוביל מהלך שבו גם מדינת ישראל, העם היהודי במדינה והעם היהודי בתפוצות ביחד, משנים אחת ולתמיד את האופן שבו אנחנו מספרים את הסיפור של עצמנו.